זו הייתה המקווה. מכבי נתניה, אלופת המדינה בכדורגל בפעם השנייה בתולדותיה. להצלחת הקבוצה היה על מה להתבסס. בשנים האחרונות הייתה מכבי נתניה לגורם מכריע ורב חשיבות בכדורגל הישראלי. ב-1971 זכתה הקבוצה לראשונה בתואר האליפות. היא החזיקה בהגמוניה באותה שנה, והישגה הנפלא העמיד בצל את הדולקות אחריה, לרבות הגדולות מתל אביב. אז החלו להאמין בנתניה שזכייה שנייה בתואר היא משימה בהחלט אפשרית. נחזור לרגע קט, 3 שנים לאחור, לרגעים הגדולים של מכבי נתניה אז. מכבי נתניה, שער של אליעזר שלומוביץ' לאחר פריצה נהדרת של מרדכי שפילר באגף השמאלי. סלמון, שטיגלר, שם משוכן, זה שער, שער יפה, שער יפה של שלומוביץ'. שטיגלר לבד עם הכדור משמאל, ביתה, בעיטה מפתיעה מ-20 מטר לאחר בעיטת עונשין שנעצרה בחומת מכבי תל אביב. בן דניסקי שומר עליו, מסירה ארוכה. רגעים הגדולים של הקבוצה המנצחת לפני 3 שנים. שיר האליפות נרדוף אותם נסיגה, מקום ראשון בליגה, הפך בין לילה ללהיט, ומילותיו שימשו רקע מוצלח גם לעונה הנוכחית. תלפל אותו, גלגל אותו בקשת, כדרר אותו, סחרר אותו, שחרר אותו ברשת. תרוצי אותו לסיגה, מקום ראשון בליגה. תרוצי אותו לסיגה, מקום ראשון בליגה. עונת הכדורגל 1973-74 הייתה שייכת כולה למכבי נתניה. שחקנים טובים, מאמן מצליח והנהלה מסורה היוו את הבסיס להצלחת הקבוצה. הקבוצה הוכנה כראוי והתאמנה ביסודיות 4 פעמים בכל שבוע. הקנייה יסודית של כושר גופני, טכניקה אישית ותיאום קבוצתי. התוצאות לא איחרו לבוא. בצורה כללית בשלב ראשון של מכבי נתניה הם מורכבים מ3 נקודות. זה הפוטנציאל של השחקנים, הנהלת הקבוצה והמאמן. הייתה הרמוניה יוצאת מהכלל מ3 הגורמים הללו. מרדכי שפיגלר עזב את מכבי נתניה ב-1972 בדרכו למקצוענות בצרפת. עזיבתו יצרה חלל ריק בשורות הקבוצה. עונת המשחקים 1972-73 הייתה מאכזבת לשחקנים ולמאמן אריה רדלר.
הדירוג במקום ה-13 בטבלת הליגה הבהיר, צריך לחולל שינוי בתפקוד השחקנים, סגנון המשחק ולרענן את השורות. ההבדל בין העונה שעברה שגמרנו מקום 13 לעונה הזאת שאנחנו זכינו באליפות, הוא ששנה שעברה שבאתי לקבוצה קרה דבר מסוים באגודה, ששחקן לפי דעתי אחד טובים מאז קום המדינה בשדה הכדורגל הישראלי, מוטל שפיגלר, רוב המשחק היה בנוי עליו, היה שחקן יוצא מן הכלל, מנהיג יוצא מן הכלל, ולשנות סגנון בקבוצה ואופי של משחק של קבוצה, זה לא נעשה בחודש חודשיים אלא זה צריך תקופה ארוכה יותר. אחרי שסיימנו עונה הראשונה קשה במקום 13, ישבתי אני והנהלת הקבוצה ודנו על מה אפשר לעשות הלאה, מה המסקנות ומה אפשר לעשות. המסקנה הייתה ניתוח די טוב בקבוצה, כגון שחרור מספר שחקנים עקב גיל מבוגר או אופי לא מטיף לקבוצה, צירוף 3-4 שחקני נוער מסיינים, ונשארו שתי נקודות תורפה, שזה היה צורך להביא שני שחקני חיזוק, זה שוער וחלוץ אחד, ואנחנו מצאנו את השחקנים המתאימים, זה מיקי שיינפלד וג'ורג' בובה. ג'ורג' בובה התגלה מיד כחלוץ מסוכן, תוסס מהיר מאוד ובעל בעיטה חזקה. תרומתו לזכייה באליפות ללא ספק חשובה ביותר. הוא הצדיק את התקוות שתלו בו. מסר יפה מאוד לבובה, התקפה יפה מאוד, ובעיטה נפלאה של ג'ורג' בובה שהחטיאה רק במעט. הנה הוא, ג'ורג' בובה. בובה השתלט יפה מאוד. הוא בועט נהדר, ג'ורג' בובה. כן הגיע, הנה בובה, בעיטה. מיקי שיינפלד הגיע לנתניה לאחר שנתיים במדי שמשון תל אביב, וקודם לכן שנות שירות ארוכות בהפועל פתח תקווה. מאז פרישתו של זאב כספי לא קם לנתניה שוער בשיעור קומתו. רכישתו של מיקי שיינפלד הייתה במקומה. השחקנים והמאמן האמינו ובטחו בו לאורך כל הדרך, והוא הצדיק את האשראי שקיבל מן האגודה. אגודה מסודרת, שזה מתחיל מחדר הלבשה, כך שהראש למעשה פנוי למשחק, ורק למשחק. והאתגר היה עצום, מאחר והקרדיט היה כל כך גדול, כך שאני שמח שהגעתי לתוצאות כאלה בשיתוף פעולה עם כל אותה מערכת שהזכרתי. אגודה, מחסנאי, קהל, נוער מסודר. כדור קרן של טלבי. ונגיעה מצוינת של קראקו ועצירה מצוינת של שיינפלד. פעם נוספת שילוב של קראקו מן העבר האחד, שיינפלד מן העבר השני. המתפה של תל אביב, טלבי למרכז, וזה מסוכן לשיינפלד בזינוק יפה מאוד, קלט את הכדור הזה. שחקני חיזוק הם תופעה מקובלת בכל קבוצה, אולם כוחה האמיתי של נתניה נסמך על שחקנים תוצרת בית. למעט בורבה ושיינפלד,